אני משהו לגבי דווקא הרכבת הקלה, שאו-טו-טו אה, תצא לפועל. Mm -hmm. שם האקדמיה ללשון נכנסה בעובי הקורה, שם בדקה כל דבר לחודו של הציצים. כי, כי ש... הלקוח שלך להם? איך זה קרה? <coughs> איך זה <coughs> לא יודע. המקרה הזה הלקוח הדרש <coughs> מעורבות של האקדמיה ללשון. איפה זה? אתן <coughs> לך דוגמה למשל, השם אה, ביאליק. הרבה אנשים לא יודעים. אנחנו כולנו אומרים ביאליק. אה, על זה התכתבנו בוואצאפ, אתה זוכר. נכון, אתה מכיר את זה, אתה מעורב בזה, כן? השם ביאליק, לא, אנשים כולם אומרים, חיים נחמן, ביאליק. לא, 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 זה ביאליק. יש פה, בעצם אין, זה אפילו לא שוואה, זה ביאליק. ואנשים אומרים לי, זה נשמע דומה, אבל שים לב איך אני אומר את זה. ביאליק או ביאליק. זה קצת כמו הרצליה או הרצליה כזה. נכון, נכון. היום צריך להגיד הרצליה, אבל איך תבין, אתה יודע. עם הדברים האלה, אני נלחמתי, וגם אתה היית מעורב בזה, והתייעצנו, כמעט צריך להגיד, אה, כמו הטעויות המצחיקות שהיו לי, שרשמו לי קרלי באך, ובאנגלית זה היה רשום קרלי באך, אז הייתי בטוח שאני טועה, אז אמרתי בהתחלה קרלי באך, ואז הבנתי שזה קרלי לי באך. אז הדברים האלה אה, עוברים ביקורת, אין ספק שבנושא רכבות, מכיוון שזה בדרך כלל לא, לא משתנה כל מהר, בדרך כלל הרכבות עושים אותם פעם אחת, ובאמת פעם ב- משנים, וואו, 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 וואו. אז, אז זה משעשע שהבאמת הייתה מעורבות יתר אפילו. ממש מעורבות, ואני ככה הלכתי צעד אחורה, אמרתי, רגע, אם אתם כל כך מעורבים, אז כנראה שאני לא צריך לקחת את זה באופן אישי, ונבדוק את זה ונטפל בזה, באמת. כל הדברים הקטנים האלה, של, גם באנגלית, אמרו לי תגיד סטאפ, כזה, כמו, במקום להגיד סטופ, תגיד סטאפ, זה מבטאים, זה, זה משהו שיכול להישמע. יותר אמריקאי, או יותר בריטי, או... אבל היה נחמד מאוד שיכולתי לעשות גם את המבטא, את אומנם לא שפת אם מלאה, אבל גם, כל זהה, זה נשמע טוב. אבל מהבחינה מה הזאת? אבל באמת, הרכבת הקלה זה האופרה אחרת לגמרי. אני מניח שרכבות קלות, בגלל שבאמת לא מתעסקים יותר מדי עם התחנות, זה לא הרבה, 34 או 45 תחנות, אז לא מתעסקים עם העברי, לא, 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 לא מעיזים לא לקחת מישהו מומחה. בגבי הטיפול של הדברים האלה.